אני מתכבד להדליק את המשואה הערב לכבוד המדינה הבאה, למדינה שתכיל את כל אזרחיה בארץ זו, אשר כל בניה משתייכים אליה, אבל בעצמה איננה רכוש של אף אחד. זו משואה לכבוד החזון למדינה הוגנת והגונה שאיננה כובשת ואינה מפלה, מדינה שמכבדת בשוויון מוחלט את תושביה כולם. לכבוד הקרן החדשה לישראל. ובמיוחד לכבוד ארגוני החברה האזרחית בתחום החברה המשותפת לפלסטינים וליהודים. לכבוד הפעילות והפעילים וההורים בקהילות יד ביד המשותפות בכל הארץ. ולכבוד תלמידות ותלמידי בתי הספר הדו-לשוניים, המורות והמורים, המנהלים והמנהלות. הם בונים עבורנו את החברה השוויונית והמשותפת של המחר. וחסתן, אחתירמן לאהלי ולנושתה ג'מעיית ידן ביד, אלדינה אולדהן יחדרונה כל יום אל מדארס תונאיית אל-לוגה וברבוהם לתקווין מוג'תמע מושטרק ומותסאווי בין אל-יהוד ואל-פלסטינין פי אל-בלאד. ולכבוד עמותת סיכוי לשוויון אזרחי שדוחפת ללא לאות לשינוי מדיניות הממשלה בפתרונות מעשיים לכינונה של חברה משותפת ושוויונית בין יהודים לערבים בארץ. השנה, שנת ה-70 למדינת ישראל, מעמיקה בקרב רבים ההבנה שהמדינה שוקעת בשאול הגזענות, ההפרדה והשנאה. זה הזמן להתארגן להתנגדות של ממש מול הסחף המסוכן בפעולות הממשלה ובשיח הציבורי, במטרה להרבות סולידריות, שותפות שוויונית ואהבת אדם. התארגנות זו היא חובה אזרחית שחלה עלינו. לכן, המשואה שאדליק עכשיו היא לכבוד פיתוחם של ארגוני החברה האזרחית ולתפארת החברה המשותפת לפלסטינים וליהודים בארץ האהובה. Thank you.